היום אני רוצה לספר לכם איך אפשר בעצם למחוק חשבון פייסבוק שאתם רוצים להתפטר ממנו. אולי זה חשבון שפתחתם אותו לפני הרבה שנים, אין לכם גישה לחשבון הזה, אין לכם אימייל, או שיש שם איזשהו עימות דו-שלבי שמפריע לכם להיכנס, או שאתם לא זוכרים את האימייל, את המספר טלפון, את הסיסמה, לא משנה מה, אתם לא מצליחים להיכנס לחשבון, וזה מה שאתם רואים כשאתם מנסים להיכנס לחשבון, אין לכם אפשרות להכניס סיסמה או אימייל. כל הסיבות יכולות להיות, פשוט יש לכם איזה חשבון שאתם רוצים להתפטר ממנו. אז מה שאתם צריכים לעשות, זה ללכת לטופס הזה, אוקיי? שאת הטופס הזה, את הלינק, אני אתן לכם בבלוג, אני אתן לכם לינק לבלוג, למאמר. אתם תכנסו לשם, אתם תוכלו לראות שיש שם לינק לטופס הזה, ובטופס הזה אתם תוכלו להגדיר דברים ספציפיים, מה שאני הולך עכשיו להגיד לכם, וזה בדרך כלל גורם לכך שהחשבון הזה ייכנס לאיזשהו סוג של מעקב על ידי מישהו אמיתי בתוך פייסבוק. והמישהו האמיתי הזה, מה שהוא צריך לעשות, הוא צריך קודם כל לסגור את החשבון עד שמישהו יאמת את החשבון. בינתיים הוא חייב להוריד את החשבון הזה מהרשת. אז עד שלא תאמתו, מה שלא תעשו, החשבון הזה לא יהיה מוצג בפני הקהל הרחב. אז מה שאתם צריכים לעשות זה קודם כל לבחור את הארץ שלכם. הארץ שלכם, מה שעבד לנו הכי טוב זה לבחור את הודו. כנראה בגלל איזשהו משהו משפטי שקשור להודו, אני לא יודע למה, אבל תבחרו בהודו, זה עובד הכי טוב. אתם צריכים לרשום כמובן את השם המלא של החשבון, לא שלכם, אלא של החשבון שאתם רוצים להוריד אותו. להכניס גם את האימייל, כתובת האימייל שתוכלו להיות איתם בקשר, כי הם ישלחו לכם כל מיני הודעות אוטומטיות כאלה ואחרות. בהתחלה זה אנחנו בודקים, ואחרי זה הם יכתבו לכם שהם כרגע הורידו את החשבון עד להודעה חדשה. כל הסטינגס האלה שאתם רואים פה, הפרטיות שלי של קטין, זה הדברים שאתם צריכים לבחור. אחרי זה כן, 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 ותמונת, ואתם צריכו לספק איזושהי כתובת URL של התמונה. כדי לספק כתובת של URL של התמונה, תמצאו את החשבון שאתם רוצים להוריד אותו, תמצאו איזושהי תמונה, אתם צריכים לעשות את זה מהמחשב, לדעתי דרך הטלפון, זה לא יעבוד לכם. ובתמונה הזאת, לקחת את הכתובת, דומיין, את ה-URL שנמצא בתוך הדפדפן, להזין את זה לכאן, לעשות שליחה, וזה יעבוד. זהו, זו השיטה שבעצם הכי מומלצת לגרום לחשבון, להוריד את החשבון מפייסבוק, אם יש לכם כל מיני חשבונות שאתם לא רוצים שהם יהיו, בכל מיני סיבות. אם זה לא יעבוד לכם, אז יש לנו בתוך האתר, תיכנסו לאתר שלנו, אני כמובן אצרף את כל הלינקים האפשריים בתוך הסרטון, מתחת הסרטון. תיכנסו לאתר, ושם יש לנו גם עזרה באתר איך להוריד. פשוט תיצרו איתנו קשר ואנחנו נעזור לכם ככל שאפשר כדי להוריד חשבון לא רצוי. כמובן לפייסבוק אין תמיכה ואין מישהו לדבר, אנחנו מנסים לעזור כמה שאנחנו יכולים באמצעים החוקיים, כמובן שנמצאים ברשותנו וברשותכם. וזו השיטה הכי טובה להוריד את החשבון הזה. אז צרו איתנו קשר אם אתם צריכים, ואנחנו נעזור לכם.